אני בראש ובראשונה רוצה להודות לבורא עולם שהבת שלנו איתנו בחיים. אני קצת מתרגש, אז שבוע אחרי ניסיון החטיפה של ביתו, הערב הוא כבר יכול להרשות לעצמו להתפרק ולשחרר אנחת רווחה. זה לא אירוע שאנחנו מורגלים אליו, לא נמצאים בעולמות האלה, אין לנו שום קשר לעולמות האלה, משפחה נורמטיבית לגמרי, וזה נחת עלינו כמו רעם ביום ביום. נקרא כאן ביום ראשון לפני שבוע, שעות הערב. נערה בת 16 הולכת ברחוב הראשי בין קרקור לפרדס חנה, לפתע ניסה החשוד לחטוף אותה ולהכניס אותה בכוח לרכבו, כפי שתיארה אחותה. פשוט תוך כדי הליכה היא מרגישה אחיזה במותניים שלה, מישהו הרים אותה, פס עליה ופשוט הכניס אותה לפגז של רכב שהיה פתוח. היא תוך כדי החילה להיאבק בו, קפצה משם. הלילה בתום חקירה מאומצת עצרו בלשי הימר תושב פרדס חנה בשנות ה-30 לחייו והביאו לחקירה במשרדי הימר. אלכסנדר, אתה רוצה להגיד משהו? הם משצרו חוקרי היחידה המרכזית של מחוז חוף את אלכסנדר מוזגובוי, בן 30, תושב פרדס חנה. בחקירתו הודע כי ניסה לחטוף את הנערה ואף שחזר את המעשה. בחקירתו אמר מוזגובוי כי בכלל ניסה לעורר מודעות לפשיעה, הוא בכלל בטמן מקומי. כרגע מתנהלת חקירה, לכן אני לא אפרט את גרסתו. החשוד משתף פעולה בחקירה, ביצע שרזור של האירוע ומסר הסבר מפורט למעשים שלו. החשוד מסר גרסה לרבות הסבר למעשים, ואכן ההסבר אינו לאומני ואינו מיני. היא נאבקה בו ו... אתה יודע, זה לא ברור מאליו, בוא נקרא לזה ככה. אבל שהמשטרה משבחת אותה עכשיו. ברור שהמשטרה, גם אני משבח אותה. היא בהחלט יצאה גיבורה פה. בלעדי ההאבקות שלה, היינו היום בסיטואציה אחרת, חס ושלום. הנערה עדיין בטראומה, מוזגובוי שלח לבדיקה פסיכיאטרית. תחושה מאוד קשה שאני לא באמת מאחל לאף אחד. 8 ימים של לחץ ודאגה בקרב תושבי השרון, בעקבות ניסיון החטיפה של הנערה, הגיעו הלילה לסיומם. מדובר בצעיר שעד עכשיו נהיה לו אורח חיים נורמטיבי, עובד לפרנסתו, כמובן עד למעצר שלו. עד עכשיו, לפי מה שאני יודע, לא הסתבך בשום עבירות משום סוג. אחר הצהריים העריך בית משפט השלום בחיפה את מעצרו של מוזגובוי ב6 ימים, ובמשטרה בודקים אם היה מעורב באירועים דומים בעבר.